אני עובד עצות ואת עובדת בשביל טיפים סיבוב הבא עליי, מה שתרצי ולשחק את המשחק שלך אנחנו פיטים נעים מאוד, תכירי, זה אני האמיתי ותכלס אין מה להפסיד, תקופה יפה לבד חוץ מכמה שהלכו חזרו הלב בין כניסה, מחפש את היציאה הלוואי יכולתי להבין על מה בנות חושבות בלילה למה הן אוכלות עליי סרטים גם אלו ששלחו לי מלמעלה מי שהוא פספס כמה חצים איזה עולם רשע דייטים מרגשים היום בסך הכל פגישה עוד לא הבנתי איך לא הבנתי את הגישה אז עוד אחת אל החיים שלי נכנסת הכניס האור וגם את כל צבעי הקשת צירה לי לבבות בכל מיני שפות הכל סתם את פתאום נעלמת ותכלס אין מה להפסיד תקופה יפה לבד חוץ מכמה שהלכו חזרו הלב בין כניסה אני מחפש את היציאה הלוואי יכולתי להבין על מה בנות חושבות בלילה למה הן אוכלות עליי סרטים גם אלו ששלחו לי מלמעלה מי שהוא פספס כמה חצים איזה עולם רשע דייטים מרגשים היום בסך הכל פגישה עוד לא הבנתי איך לא הבנתי את הגישה מתרסק על המיטה ואז עולות השאלות כי זה עוד לילה שאני חושב על מה בנות חושבות ואם אני מופיע בשיחות האחרונות אצלך ואת כבר בטח במיטה שלך מפוצצת הודעות מכאלה שקוראים לך בלילות המחשבות אז איך אפשר לישון בשקט כשאת מחוברת אבל מתנתקת לי מהלב על מה בנות חושבות בלילה למה הן אוכלות עליי סרטים גם אלו ששלחו לי מלמעלה מי שהוא פספס כמה חצים זה עולם רשע דייטים מרגשים היום בסך הכל גישה עוד לא הבנתי איך לא הבנתי את הגישה מה בנות חושבות בלילה הן אוכלות עליי סרטים ואולי זה מלמעלה פספסו כמה חצים ועכשיו נגמר הלילה הוא עבר עליי מהר בדייט עם הגיטרה לא חושב על כלום יותר